בשנת 98 אמא שלי חלתה בסרטן. היא מכרה את הדירה שלה, הוציאה את כל החסכונות שלה. אם אני לא הייתי ליד אמא שלי, אמא שלי הבוקר בא כל כך מהר, ואי אפשר להישאר המציאות צריך לקום להתעורר, ללכת אל מקום אחר, לקחת את הזיכרונות, זה לא הרבה שתי מזוודות, חלום אחד ארוך ארוך, שתי מגבות ושתי תקוות, בכל אופן לגבי הדרך ללכת כי כולם הולכים, מה זה בעצם משנה, ממה בעצם הולכים, ללכת כי כולם הולכים, מה זה בעצם משנה, ממה בעצם הולכים. אני לבד בעיר גדולה, מההתחלה לא יכול כבר לנמאס, וכל דבר נראה לי גס. אני לבד בעיר זרה, כאילו אין לי כבר ברירה. לא נורא, וזה מה שעושה לי רע. ללכת כי כולם הולכים, מה זה בעצם משנה, לאן בעצם הולכים, ללכת כי כולם הולכים, מה זה בעצם משנה, לאן בעצם הולכים. בוגדים בך, מזכירים אותך, ולא ממלאים את הלימוד שלהם. יכול לעבור אני לבד בעיר זרה, כאילו אין לי כבר ברירה. כולם אומרים לי לא נורא, וזה מה שעושה לי רע. אמרנו להם שאנחנו עושים טובה גדולה, אנשים שחיים לחזור על רוב ניסים, כדי לראות לעצור זאת, אני רוצה להתכנס קצת לחזור לשם, כי כולם אומרים, מה זה בעצם משנה, לאן בעצם הולכים, ללכת כי כולם הולכים, מה זה בעצם משנה, לאן בעצם הולכים. שנשתל על ידינו ברחוב, הוא חזר לפה פעם אחר פעם, והוא לא קיבל מכם שום דבר מהרשימה המקסימה הזאת שהכתבתם לי. הכל מצולם. האיש הזה ידרדר מישהו באמת לרחוב בגלל היחס. כן? קצת יש לי חשש האמת מהאנשים פה, אבל לא שיהיה בסדר. לא יודע. טוב. אני רוצה לשמוע את מה שאנחנו רוצים. שלום אדוני השר. יש תמונה אמיתית של משהו. זה המקום שלי. בלילה הראשון שעתי פה, במקום הזה. החברים האלה כבר נכנסתי בחדרים.
לבעיה ולצרכים